אמרסון, ג'קובן, אדם, מה נהיה? בתימור, נמלט, ג'וש אורנס, מה נהיה? השירים שלנו הרבה יותר טובים. השירים שלנו הרבה יותר טובים. אנחנו מרגשים יותר. אנחנו מרגשים יותר. האוהדים שלנו הרבה יותר מצחיקים בטוויטר. האוהדים שלנו הרבה יותר מצחיקים בטוויטר. אין יש הגנה הרבה יותר טובה. לנו שתקפה הרבה יותר טובה. אתם ויגר. אתם מגדל. אנחנו מועדון גדול יותר. אנחנו מועדון גדול יותר. אנחנו הפועל. אנחנו הפועל. אנחנו הפועל. אל תהיה ילד. אצלנו מגיעים חצי שעה לפני לודד. אצלנו מגיעים שעה? אז לאן אתה עולה? באים באדום? באים מוקדם. יאללה, הפועל!